חבר'ה, אני לא יודע אם אתם יודעים מי זה האיש שעומד פה לידי. זה איש מיוחד. היה לי את הזכות, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם, את הזכות להיות לידו שהייתי ילד. זה בן אדם עם רמת נתינה ברמות שאף אחד בעוד 7 דורות לא יכול להבין. היה לי את הזכות להבין את זה. חבר'ה, זה לא מחיאות כפיים, תשברו פה את המקום מצידי, כפיים חדאור, שמן, כפיים. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, תודה רבה, מקרב לב, על הכל, אבל על הכל, שאלוהים רואה הכל מלמעלה, והוא לא פוסח על אף אחד, והוא ייתן לך את מה שמגיע לך. אני אומר לך, פרנקו עזרא, תודה רבה, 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 וגם לך תמי פרנקו, איפה היא? תודה רבה, רבה על הכל, שאלוהים ייתן לכם כמו שאתם יודעים לתת.